תדעו לכם שהשיר הזה נכתב בתקופה מאוד קשה לעם ישראל. אהוד מנור מעיד שהוא עשה את זה בתור שיר ממש בקצב איטי ועצוב, ונורית הירש הלבישה על זה את בשנה הבאה נשב על המרפסת ונספור סיפורים נודדות, ילדים בחופשה ישחקו תופסת בין הבית לבין השדות. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה